בואנה אחי, אתם חייבים לשמוע איזה קטע היה לי עם הספרדים, הרי אתה לא מבין, אנחנו מוסרים את החומר ברחוב, רץ אחריו 200 מטר, הבן אדם בגשם מתחלק, מתפוצץ על הרצפה, אחי, לא יכול לקום אחי. איזה עבודה איתם, זה משהו לא נורמלי אחי, זה מטורף. אתה שולח את המרוקאי הזה לעבודות אתה? זה קורה שאתה עובד עם ספרדים. זה חלק מהעבודה. היום את שאמרת לי בעבר אמרי לי עוד שלום זה עוד לא מאוחר השמיע את קולך שאת ליבי שווה לראות את חיוכך שווה לי מרבע מאמי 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 די מאמי מאמי יאללה, אתם עם כל הסמים והכסף, מה נראה לך? כולכם תסיימו בסוף אותו מקום, אתה יודע איפה? בכלא, שם תסיימו. מה, נראה לך, תחבשו את ניו יורק? מי נראה לך שאתה? באמת, לא, לא בא לי לסתום את הפה. לא בא לי לסתום את הפה, מה נראה לך? סתמי את הפה, כוסה מעמק. יאללה, יאללה, תעיף אותם פה. יאללה, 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 מהר? על חוסר המזל למה מי זה הבן זונה הזה? פאק די איטליה, פאק די קולומביה. תן לו, ויהיה, תסטי פה גוד. בעצב לך שר כזה שמנגן והבוכה עם צליל מיתר מאמי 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 די באתם לצד השני, אה? מאמי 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 כל כלב מגיע אליי למה אתה מדבר ככה? אני מדבר ככה. מה, תפסת תחת פה? אני תפסתי תחת. הנה, תפסת תחת פה. שכחת מי הביא אותך לפה. אז ככה אנחנו מדברים. בוא נעשה כזה דבר. מהיום, כל אחד דואג לצלחת שלו. את שאמרת לי בעבר אמרי לי עוד שלום גם לא, באמריקה? כל אחד לעצמו. השמיעי את קולך שאת ליבי שווה לראות את חיוכך שווה לי